בתוך מיטה חולה. תחילה אומרים לך בואי, יש לך חומר משובח, אבל כשאת אומרת כן, אז מספרים לך. תראי תיקים, פנינו לכולם שיכתבו לך בזמונים, והם אמרו שבשבילך הם בטח מוכנים, והם הבטיחו שהכל יהיה מוכן היום. צלצלנו אליהם והסתבר לנו פתאום שיאנקה לשם מי אומר מחזה, תרצה אתר בטיול עם ביטה, דני רפה משכתבת מולייר, לדן על מגור יש מכשיר הקלטה, אהוד מנור כותב לאירוויזיון, וניסים מלון היא מביים הצגה. ואז במקום להתמוטט, במקום לפעול, אני לוחשת לעצמי בקול, הם בלשע הקלה. אלוהים גדול, אני מרבה לומר, ואתם תראו שזה עזר. כשגמרתי לשרת בצהל בצבא, הייתי ככה בת 20 בריאה ברחבה, ויום אחד קראו לי ההורים אל המטבח, ואמא נאנחה, הביטה ואמרה לי כך, תראי תגילה, את בחורה גדולה עכשיו ודי מפותחה, התיאטרון זה לא עתיד, חשבי על משפחה, מצי בחור ותתחתנו, תראי הזמן עובר. אמרתי מבטיחה, אחי סדבר לי איש מהר, שיאנקה לשימקין רוצה חתיכות, אורי אפרוני רוצה נדוניה, מוכי רוצה דוגמנית לא פחות, גיורא רוצה רק אשכנזיה, דיוויד אמר הצלצל לא צלצל, וניסי מלוני מביים הצגה. ואז כשנדמה שאי אפשר עוד לסבול, אני לחשתי לעצמי מכל ש... שום בחורה לבד לבד, והוא ימצא לבעל תינוק נחמד. אלוהים גדול, נהגתי כך לומר, ואתם רואים שזה עזר. או לא יכולנו להקשיב רק לשעה קלה, מה מתרחש בדירתו של ראש הממשלה, כשבלילה הוא נכנס סוף סוף למיטתו, ואז בשקט ולאט אומר הוא לאשתו, תראי לאלה קולם ציפור. שכשאבו הכל פה ישתפר, כולם קיבו שעל הכל אוכל להתגבר. הבטחתי שיהיה פה טוב ושיהיה שלום. הבטחתי כי חשבתי. אבל התברר פתאום שהנרי מבטיח אך לא מקיים, ואנואר סאדאת קצת הפסיק לאיים.
ושוב יש שביתות, המדד מזנה, גולדה לוחצת ובגין צוחק, וניסים אלוני עוד מביים הצבא. לאלה, תני לי סיגריה, אז אולי ירגע. אדם שמדבר לאט, אלוהים גדול, עלינו הוא ישמור, ואם השם ירצה הוא יעזור. אלוהים גדול, אלוהים ישמור, אם השם ירצה הוא יעזור. אלוהים גדול, אלוהים גדול. תודה רבה לטוביה. תודה רבה.